שלום כולם, כאן בועז פאר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-24 ל-31 בדצמבר. אז מה יש לנו השבוע? אז ככה, קודם כל, השבוע אנחנו יכולים להרגיש בעוצמה יותר רבה את הנדנדה הזאת, בין הצורך להתקדם קדימה, לשדרג, לשנות, להגשים, ללכת מעבר למחסומים שלנו, לבין איזושהי הרגשה שרוצה להשאיר אותנו במקום, לתת לדברים לזרום, להיות פסיביים, לא לעשות שום דבר ולברוח לאיזשהו מקום שהוא לגמרי נטול דאגות. הנדנדה הזאת בין שני הכתבים האלה חזקה יותר השבוע, והיא מתבטאת בשמיים, שלום ג'ורג'יה, על ידי המרובע, בין מרס בדגים לבין שבתאי בקשת. אבל זה זמן שאסור לנו לוותר בו. זה זמן שאסור לוותר לעצמנו ואסור לוותר באופן כללי. זה זמן שבו כל צעד שלנו חשוב וקובע הרבה מאוד את המשך הדרך. כל החלטה, כל שינוי נחשב. המשפט הזה, כל אחד מאיתנו אור קטן וכולנו ביחד אור איתן, הוא רלוונטי מתמיד. אי אפשר להסיט יותר הצידה את המבט ולחשוב שדברים התנהלו כפי שהיינו רוצים שהם התנהלו. ההחלטות שלנו קובעות את העתיד של כולנו. בקרוב יתפרסם מאמר במגזין של הארגון הבינלאומי לאסטרולוגיה מקצועית, שקוראים לו הקרייר אסטרולוג'ר, הוא יהיה זמין גם דרכי אם אתם תרצו לקרוא אותו, שמדבר גם על ההיבט המאוד מיוחד שיש היום בשמיים וילווה אותנו לאורך השבוע הקרוב. בעצם יש את הציר של יופיטר מול אורנוס, דיברנו עליו גם בשבוע שעבר, וחמישה כוכבים ננעלים במרווחים של 20 מעלות אחד מהשני. אורנוס, חירון, ונוס, שבתאי וצדק, כל אחד ב-20 מעלות אחד מהשני, וזה בעצם מספק לנו אפשרות להרחיב את עצמנו, לפרוץ מחסומים, להגיע לשיאים חדשים. אבל זו גם עת נפיצה, עת שבה בעצם סמכויות מוצקות עלולות להתמסמס ולהשתנות אל מול עינינו. מי שכן יחליט לקחת דברים קדימה בשבוע הזה, יזכה לתמיכה וסביעה מצד היקום. בעצם נראה שאפשר לשנות ולשדרג אפילו את החוקים עצמם בעת הזאת, בדמות של שבתאי במשולש לאורנוס, וחשוב להיאבק על כל שעל ולהצליח לרשום כמה שיותר הצלחות לפני שהשמרנות חוזרת ובגדול. זו עת שחשובה בה במיוחד השמירה על הטבע, על המקורות, על המשאבים, על המים, על האוויר, על הקרקע. עת שבה מה שעולנו בעבר חוזר ועלול לנגוס באגוזינו בעצם ולהרוס לנו את התוכניות. מסומן על ידי מרס בדגים על זנב הדרקון ואז מרס בצמידות לנפטון, זה גם עת לסלוח ולמחול ולהמשיך הלאה בלי הכעס ובלי הכאב הזה. שבתאי עומד השבוע במרובה לחירון, כפי שציינתי בשבוע שעבר, תודה למי שתיקן אותי, כמובן שזו אינה השם, זה שבתאי. זה זמן, קודם כל מדובר בהיבט קשה, אוקיי? מדובר בהיבט קשה שבסופו של דבר מוביל לחוכמה גדולה. בתקווה שלא לאחר מעשה. זה היבט שבעצם מקשה עלינו לקבל את הפגמים בנו, מקשה עלינו לקבל את הפגמים בסביבה, הופך אותנו לביקורתיים הרבה יותר, אבל מחייב אותנו להביט בהם ולהכיר בהם בסופו של דבר, יהיה כואב הדבר אשר יהיה, כאשר יהיה. להביט בדברים באמת ולהתמודד איתם, ומתוך ההתמודדות הזאת צומחת הפסקת ההכחשה של האמת כפי שהיא, והיא מביאה לפירות טובים, היא מביאה לחוכמה והיא מביאה לעשייה. ב-29 לדצמבר אנחנו נחווה ירח חדש בגדי, זה עת שמסמלת יותר מהכל את זה שהגיע הזמן להתמודד, להדק את החגורה, לחצוב את דרכנו בסלע, להפסיק להתבחן ובעצם לקחת אחריות. לגדול מתוך הצורך, להתעלות מעבר על הקשיים, להתפתח ולמצוא את האור והסיפוק בתוך מה שניתן לנו לבנות עמו. אז קודם כל שתהיה לנו שנה אזרחית טובה, שתיפתח עלינו לטובה, שיהיה לנו חג שמח, מלא אור, מלא חום, מלא אהבה. תודה רבה שהקשבתם, שיהיה לנו שבוע מוצלח. כאן בועז פיילר, ואני אשמח לשמוע מכם, גם בשביל ייעוצים אישיים וגם בשביל הרצאות או שיעורים.
להתראות.